לא, אני רוצה לגעת עוד פעם ברגל. לא. אני רוצה לגעת עוד פעם בשריר. יש לו שריר חזק, תיגע. חזק. אתה הולך למשטרה עכשיו? מה עשה לך הבן אדם? מה קרה? שכנה, שתהיה בריאה, חמתה של אחותי גרה בסיכון. נו. זו אישה, יש לה מזדה בהיריון. יום שישי באתי להביא לחמתה של אחותי כסף, אחותי חייבת לה. 500 שקל. הבאתי לה, באתי לקו 19, לחזור הבית, פה בקרן היסוד. טוב, אני מברר איפה השכנה וזה, קבע איתי. להחזיק לה את הגלגל, יש לה בריחת אוויר. בפנצ'ר מאחר אני עובד, וגם נהג בשגריר, אתה יודע, מישהו נתקע, אתה קורא אותו וזה. אמרתי להחליף לה, מסכנה, בהיריון וזה, מה, בהיריון קשה, מה, תעבוד וזה, קשה, חרם, מצווה. כן, מצווה. בא הבן אדם, תחיל להרים ידיים, מכות וזה. על מי? על מי? עליי, אני מנהלי בית וזה, לא מוגן, לא דוקרן, לא כלום, לא שום דבר. אתה לא יכול עם מנהלי בית להרביץ. שנייה. נו. אמר לו, בוא רגע, בוא. קרב אליו, נתתי לו אחד לחזה, ישר התייבש למטה. מה, אתה יודע? קונג פו אתה יודע? כן, ישר נפל למטה. אמרתי לו, אתה רוצה מגן דוד? הוא לא עונה, איבד הכרה. אמרתי לי, השנה תזמין לו לאמבולנס, תעשי לי טובה לפני שהוא יאבד את ההכרה יותר מדי להתכנס לקירור. מה, והיא אהבה אותך האישה הזאת, לא? מה זה? עזרתי לה מסכנה בהיריון, אני רוצה להחליף גלגל באלמנה עם שתי בנות קטנות תינוקות, חרם, מצווה אחי. מה עשו לך? אבל להרביץ לי, המניאק, ואתה חבר של אחי המזדיין? אסור, לא יפה. מה עשו לך? מסמים, איזה סמים, איזה כדורים, על מה אתה מדבר, חתיכת טמבל? מה, הוא לקח סמים הבן אדם? לא, הוא חושב שכאילו אני מסלול מסמים. מה פתאום, אתה לא נראה. אתה לא נראה ככה. תגיד לי, אם הייתי מסלול הייתי יכול לדעת מה זה הגלגל, לא הייתי מבדיל איפה הגלגל ואיפה האוטו. נכון, סתם, עם טמבלים. אתה הגלגל בחומה של הבניין, מה אתה מדבר בכלל? רגע, מה הוא עושה לך אבל? באמת, פתח לי פה. אוי ואבוי. יש לי תעודה רפואית, הכל, אני מזיין את אמא שלו. יש לו חווה בהרצליה, בגלילות. מה, סוסים וכאלה? סוסים. מה עושה המניאק? אתה יודע, סוס פוני נותן לילדים, אתה יודע, סבבה כזה, אני מלווה אותם עם האבא בזה. ויש סוסים רגילים לרכיבה. ויש פועלים ערבים שעובדים שם, מה נותן להם סמים, מוכר לאנשים שמשתמשים, אתה מבין? לא, אסור לעשות דבר כזה. אני רק פותח עליו, הזיינו את אמא שלו. די, תירגע, אסור לדבר ככה. אתה גבר, בן אדם יחף וזה, בא לעזור לאישה בהיריון. מה עשו לך? עשו לך משהו אחר כך? עשה לך משהו אחר כך? אמר לך משהו? אתה קראנו מחר. מה, תשאיר איזה שיר, תירגע. זאת חזקה, אתה לא חד קטנה. אז בוא תשאיר לנו שיר בשבילו שירגע. תשאיר שיר שירגע. היה לי קר, לא נשאר. אז רגע, מה אתה הולך להגיד למשטרה? אתה כבר הרבצת לו. אתה גם הרבצת לו, אבל מה תגיד? זה הגנה עצמית, לא? השכנה באה לטובתי. ולמה הוא הרים גם סכין? הרים סכין? אוי ואבוי. אני מסתובב לרצף, מה זה? הוריד אותו.